אוקיי, זה קמפיין ארצי, מיוזמתי ומיוזמת חבריי במועצת תלמידים. אנחנו עושים במסגרת הקמפיין כמה פעילויות. אנחנו נכנסים ומחלקים ספרון שמציג את הפתרונות שהצעתי וגם תוכנית עבודה ואסטרטגיה למאבק באלימות. אנחנו נפגשים עם אנשים ברחוב, מתחילים לדבר אותם, להקשיב להם, לשמוע מה דעתם על המצב שנוצר. ואנחנו, יש לנו בינה שהיא מיוחדת, כל כך מיוחדת, שנקרא לה בינת הסולידריות. אנחנו מצלמים בה אנשים משפיעים בחברה, מנהיגים אצלנו בחברה, ומפרסמים אותם. יש לנו דף בפייסבוק שגם נקרא לו, כתוב בערבית, אלעונף משלוחתנו, וגם כתוב בעברית, האלימות אינה שפתנו. מפרסמים שם את כל התמונות. אני רוצה לשנות את דפוסי התנהגות של צעירי החברה, רוצה שהחברה היהודית תהיה השותף שלנו במאבק הזה, רוצה שאכיפי החוק יתנהגו וישנו את התייחסות שלהם כלבינו.